כשילדים מגיעים לבדיקה או טיפול רפואי, מה בעצם כואב להם? המחלה או החבלה שממנה הם סובלים. כאב ראש, כאב בטן, מכה ברגל. הבדיקה שאותה הם צריכים לעבור, כמו בדיקות דם למשל. והטיפול, תפירת חתכים, טיפול בשברים, הוצאת גוף זר. ממה ילדים פוחדים? בעצם מהכל. כאב וחרדה הולכים יד ביד ומלווים ילדים, וכן, גם את ההורים שלהם, כשהם מגיעים לבית חולים. יופי, אתה יכול לשבת על המיטה? זאת הסיבה שבבית החולים הציבורי אסותא אשדוד אנחנו עושים הכל כדי להפחית כאבים וחרדות אצל הילדים המגיעים אלינו. זה חשוב להצלחת הטיפול וגם לחוויה החיובית של הילד מעולם הרפואה. אנחנו משתמשים בקשת של כלים להפחתת חרדה. ליצנים רפואיים, משחקים וסרטים בטאבלט, צעצועים, מסכות דעת, מאור פנים, תרופות מפחיתות חרדה ובעיקר תקשורת אוהבת ומשעשעת. לכל ילד נעשית הערכת עוצמת כאב, ובשיתוף עם ההורים אנחנו ממליצים על הטיפול המתאים להפחתת כאב. הלחוש מקומי, טיפול תרופתי, טשטוש קל או מלא והרדמה. הכל לפי הצורך. לכאן מגיעים גם ילדים הסובלים מעיכוב התפתחותי או אוטיזם והזקוקים להתייחסות מיוחדת לכאב וחרדה, גם בהליכים רפואיים פשוטים, כמו בדיקת דם או ניקוי אוזניים. בית החולים הציבורי אסותא אשדוד הוא מהמובילים בישראל בהפחתת כאב וחרדות לילדים המגיעים לבדיקה וטיפולים רפואיים. אסותא אשדוד הוא בית חולים חדש ואסתטי הקרוב לביתכם. תגלו בו צוות קשוב ומקצועי וציוד רפואי מתקדם. ועוד דבר, אסותא אשדוד הוא בית חולים ציבורי הפתוח לכולם. רפואה שלמה.